כן, וראש הממשלה מתייחס הערב גם לגיוס עדי המדינה. הנה. אז אני רוצה להגיד כמה מילים על תעשיית עדי המדינה. לוקחים אנשים שטוענים שהם ביצעו איזה עבירה, מכניסים אותם למעצר, מהלכים עליהם אימים, אומרים להם, החיים שלכם הסתיימו, החיים של המשפחה שלכם הסתיימו. אנחנו ניקח מכם הכל, כמעט הכל, גם את החירות שלכם. אתם רוצים לחלץ מזה? יש מוצא אחד. לחלכו על נתניהו. לא חשוב שתגידו שקרים הזויים, העיקר לחלכו על נתניהו. אז כשיש משהו אמיתי, לא צריך עד מדינה אחד. וכשאין שום דבר, גם אלף עדי מדינה לא יעזרו. כן, לירן טל, אנחנו שוב איתך. המערכת הפוליטית סוערת בעקבות דברי נתניהו. היא סוערת מכל מילה שנתניהו יוציא מפיו ומה שקשור לחקירות שלו ולפרשת עדי המדינה. אני מציע כן להתייחס ברצינות לדברים האלה של ראש הממשלה. שלושה עדי מדינה זה משהו באמת חסר תקדים במונחים של עבירות שוחד ועבירות שלטוניות. המשטרה תצטרך לתת אולי את התשובות בסוגיה הזאת, אבל לפיד כבר תוקף אותו ואומר שראש הממשלה מאבד עשתונות. ביקורות דומות אנחנו שומעים מגורמים נוספים באופוזיציה, וככל שתתקדם החקירה הזו בפרשת נתניהו ויודלפו עוד ועוד פרטים, אנחנו נמשיך לשמוע את ההתכתשויות האלה בין הקואליציה ומקורבי נתניהו לבין אנשי האופוזיציה שרוצים להדיח את נתניהו עוד לפני שבכלל מוגש כתב אישום, אם בכלל. כן, תודה אלירן.